אני נמצא ליד מעיין חרוד, וזה... סוג של מבחן. מבחן שעזר לגדעון לבחור 300 לוחמים לקרב בלתי נשכח. תהיו מוכנים לניסים, מבחנים, תחבולות, שוט רחפן, ומתחילים. כל אירוע בהיסטוריה הוא תולדה של החלטות, של צמתים שבהם היה אפשר לפנות לכאן, או לכאן. אז תגידו לכאן, למה? גם הניצחון של גדעון על המדיינים הוא תולדה של כמה החלטות. אנחנו נבחן את ההחלטות האלה יחד בעזרת שלוש דמויות. יובל סגלוביץ'. שלום, שלום. יובי. היי איש. ויובל יאיה סגול. קדימה, הסתער! גדעון, שלב ההחלטות, מתחילים. עמק ישראל, שדות תבואה, אדמה פוריה. לישראלים שחיו פה היו יכולים להיות חיים פשוטים ונוחים, אלא שבאותה תקופה היו כאן באזור המדיינים, שבטים של נוודים שהיו פושטים על היישובים ושודדים אותם. בשלב זה, כשמסביב המדיינים מאיימים על כולם, ניגש לגדעון מלאך אלוהים ואומר לו, לך בכוחך זה והושעתה את ישראל מכף מדיין, הלא שלחתיך. אוקיי, מסתבר שאלוהים בחר בגדעון להציל את העם, והוא יודע שיש לגדעון את הכוח לעשות את זה. אבל גדעון מופתע, הוא לא מאמין בכוחו, ולא מבין למה בחרו דווקא בו. מה הוא אמור לעשות? חתיכת שאלה. אין שום שאלה, נתנו לך משימה, יהוד, קדימה הסתער. א', זה שבחרו בך זה כבוד גדול. ב', אם מישהו, ועוד מלאך, אומר שיש לך כוח מיוחד, סימן שיש לך כוח מיוחד. לפעמים אתה לא רואה את זה, אבל אנשים אחרים כן. אוקיי, יוב? למה דווקא אני? לשאול מישהו אחר? לא, נסיך. זה מה שגדעון אמור להגיד. נכון שזה שפנו אליו זאת מחמאה, אבל בוא, מי מכיר את גדעון הכי טוב? גדעון עצמו. ואם גדעון מרגיש שהוא לא האדם הנכון וזה יכול להוביל לכישלון, אז גדעון מבין הכי טוב. נכון, נסיך? תסכים איתי שאף אחד לא רוצה להיכשל. אז אני אומר, לא צריך לקפוץ על כל משימה וכל מינוי. שיקחו מישהו אחר, הכל טוב באהבה. טוב, סליחה, אני לא מבין מה הדרמה, מה כל הדיבורים האלה על כבוד ועל להאמין בעצמך. בואו פשוט נסתכל על העובדות, כן? פשוט מאוד. אחת, גדעון הוא לא אחד מראשי השבטים. הוא אפילו לא ראש המשפחה שלו. לא נשמע כמו חומר שממנו עשויים מנהיגים. שתיים, המלאך אומר לו שיש לו כוח מיוחד. איזה כוח יש לו בדיוק? נו, כי גיבור על הוא לא. מה שמביא אותי לשלוש. באמת, מלאך? מאיפה לנו לדעת שזה באמת מלאך ולא סתם מישהו? בקיצור, יש פה יותר מדי שאלות בשביל לענות, אז נו, ברצינות, איך אפשר להגיד כן להצעה כזאת? אז מה אתם הייתם עושים אם מישהו היה ממנה אתכם למשימה ולא הייתם יודעים למה? אתם רוצים לדבר על זה? הנה, אני נכנס לפריז. אנחנו ממשיכים. גדעון לא קופץ מיד על המינוי, הוא קודם מבקש מהמלאך אות. והמלאך נהנה. אחר כך גדעון מבקש מאלוהים עוד שני אותות, ורק אז מסכים לצאת למלחמה. מה זה כל החששות האלה? קדימה, הסתער! עדיין לא. גדעון והלוחמים שלו חונים בעין חרוד, ממש כאן, ליד המעיין הזה. וכאן אלוהים אומר לגדעון שהצבא שלו גדול מדי. הניצחון אמור להיראות כמו נס אלוהי, ולכן גדעון צריך לצמצם את כמות הלוחמים. בשלב הראשון גדעון משחרר הביתה את כל מי שמפחד ולא רוצה להילחם. השלב הבא היה מבחן השתייה מהמעיין. גדעון מבקש מהלוחמים לשתות ממי המעיין, ורוב הלוחמים קוראים על ברכיהם כדי לשתות. ככה. רק 300 לוחמים מביאים את המים אל פיהם. ככה. פר, לא כל כך נוח. אלה שהביאו את המים אל פיהם היו 300 הלוחמים שנבחרו, והוא מוכן לצאת לקרב. אבל רגע לפני שהוא יוצא, הוא נשאל עוד שאלה. מה תפקידו של המפקד בקרב? זו באמת חתיכת שאלה. גדעון צריך להיות מקדימה עם החיילים שלו בלב הקרב. זה נקרא דוגמה אישית ונותן שלושה דברים. אחד, מוטיבציה. החיילים רואים בעיניים שהמפקד שלהם נלחם איתם כתף אל כתף. שניים, במקום להסביר להם מה לעשות, אתה מראה להם מה לעשות. דבר שלישי... לא, בעצם היו לי רק שניים. הלאה, תקדם.
נו, באמת. אתה משגע אותי עם השטויות האלה. יש מפקדים ויש חיילים. התפקיד של החיילים זה להילחם, והתפקיד של המפקדים זה לפקד. ומפקד צריך להישאר קצת מאחור. אוקיי, תסביר. מפקד צריך לראות את התמונה הגדולה של הקרב. בתוך הקרב עצמו יש מה שנקרא ערפל קרב, ואי אפשר לראות ולקלוט כל מה שקורה. תאר לעצמך מה יקרה אם המפקד ייפגע. זה יפגע גם במורל של החיילים וגם בתפקוד של הצבא. נקודה מעניינת. מה עם יוב? נסיך, אני בקרבות לא מבין, אני מבין באהבה. דלג, הכל טוב. מקובל. מה לדעתכם התפקיד של המפקד בקרב? איפה הוא אמור להיות? בחזית? מאחור? אל תדאגו, יש לכם זמן לדבר על זה. בבקשה. נמשיך. המשפט שגדעון אמר ללוחמים לפני הקרב שלו מצוטט עד היום לבסיסי צה"ל. ממני תראו וכן תעשו. או, דוגמה אישית, על זה אני מדבר. אולי זה הרגע שבו החששות של גדעון נעלמים. הרגע שבו הוא משתכנע שאלוהים באמת איתו. הוא מוביל את 300 הלוחמים בראש הכוח, והנשק הסודי שלו, אלמנט ההפתעה. שופרות, לפידים וקדים. רעש, בלגן, אש, צעקות, איזה בלבול נוצר במחנה מדיין. המדיינים נבהלים ונמלטים רחוק. וכדי לסגור את העניין, גדעון מורה לבני שבט אפרים לחסום את הדרך של המדיינים שברחו. הלוחמים של שבט אפרים לוקדים והורגים את המנהיגים של המדיינים. מסתבר שאחרי הקרב, בני שבט אפרים באים בטענות. הם נעלבו, ממש נעלבו מכך שגדעון קרא להם להצטרף למלחמה כל כך מאוחר, רק בשלב האחרון. הם הרגישו שקרה משהו גדול וחשוב, ואותם השאירו מאחור וצירפו בלית ברירה. לא נעים, באמת, לא נעים. הם נקראו רק ברגע האחרון להצטרף. אז מה עונים להם? חתיכת שאלה. אוי אוי אוי, קראו לי אחרון לקרב! גדעון הוא המנהיג, הוא המחליט והוא זה שהציל את כולם. בני שבט אפרים צריכים לציית להוראות של המפקד ולא להתבכיין. נקודה. הלאה, תקדם. אוקיי, אוקיי, תזכיר לי, כי אולי לא הבנתי פה משהו. גדעון הוא מלך ישראל? כאילו של כל ישראל? לא, בימים ההם לא היה מלך בישראל. תודה רבה לך. אז מי הוא שיקבע לשבט אפרים מה לעשות ומתי? אם אתה שואל אותי, גדעון חייב להם התנצלות רצינית. מעניין. יוב? בואו קודם כל נזכור, כולנו אחים, או לפחות בני דודים. בעיקר לא כדאי שיתחיל פה עימות, או חס וחלילה מלחמת אחים. אחי, במצב כזה צריך לשבת, לנשום, לשתות קפה ביחד, ואז גדעון צריך להגיד להם, נסיכים שלי, לכל אחד יש תפקיד, והתפקיד שלכם, שבט אפרים, היה התפקיד הכי חשוב, להרוג את המנהיגים של המדיינים. אני? מה אני עשיתי לעומתכם? כלום. בום. אתה מבין, אחי? לבוא אליהם בטוב, לנטרל את העצבים, ושלום שלום, באהבה, הכל טוב. אוקיי. איך אתם הייתם עונים לבני שבט אפרים? מפעילים את הסמכות שלכם, מעמידים אותם במקום, מתנצלים, או מנסים שלא להתעמת ודווקא מרימים להם? הנה עוד הזדמנות לדבר על זה. נמשיך. גדעון באמת מרים לשבט אפרים ככה. הלא טוב עוללות אפרים מבית ציר אביעזר. הוא מתכוון לזה שהמעשים האחרונים של שבט אפרים בקרב שווים יותר מהמעשים של גדעון עצמו בתחילתו. וככה גדעון מפרגן להם ומונע עימות. איזה מלך. לא בדיוק מלך. אמנם אחרי הניצחון, העם פונה אל גדעון ומציע לו את המלוכה, אבל גדעון מסרב. גדעון מבקש משהו אחר. לאסוף את כל התכשיטים של המדיינים ולעשות מהם אפוד זהב, סוג של פסל שינציח את הניצחון. למה הוא צריך את האפוד הזה בכלל? חתיכת שאלה. כן, אחי, עזוב את זה. נסיך הוא נסיך גם בלי כתר. הבנת, נסיך? לא. זה לא צנוע. למה מנהיג צריך להתעסק בדברים האלה? אחי, ניצחת. זה מספיק כבוד. לי אישית זה לא עושה טוב בבטן לראות מנהיגים שהם מתפארים יותר מדי. באהבה. אני מבין מה אתה אומר. יאיה? לא רק שהייתי עושה כזה אפוד, הייתי כותב עליו משהו כמו... קדימה הסתער. זרקת רעיון. לדעתי, לכל מנהיג מגיע איזה פסל או אנדרטה שינציחו אותו. כמה שיותר גדול, מרשים, נוצץ, ככה יותר טוב. מנהיג הוא לא, אתה מרגיל. ובואו, אפשר להריץ אותו קצת, לא?
גדעון באמת עשה פה משהו יוצא דופן. לא, לא מגיע לו שיזכרו אותו לנצח. אפוד חזק, למנהיג חזק, תקדם. נו, אבל אפוד מזהב זה חסר היגיון. למה זה ישמש בדיוק? למה גדעון צריך את זה? יש פה מעשה באמת באמת מיותר. אז מה אתם חושבים על אפוד הזהב של גדעון? האם מגיע למנהיג שינציחו אותו? האם זו דרך רהבתנית מדי? אולי מנהיג צריך פשוט להסתפק בהערכה ובאהבת העם. אני מציע שנעצור ותדברו על זה. המשכנו. התנ"ך מספר לנו שהאפוד היה לרועץ, למכשול לגדעון ולמשפחתו. ויותר מזה, הוא הפך למוקד של פולחן. קצת מזכיר את עגל הזהב. חבל. וזהו. זה היה הסיפור של גדעון. מנהיג שהתחיל עם הרבה חששות והשיג ניצחון גדול שנלמד עד היום הזה. כאן אנחנו נוצרים. רגע, נסיך, סליחה, מחילה. בעצם כן יש לי דעה על מלחמות. אפשר לחזור לשאלה על המלחמות? לא, אני מצטער, סיימנו. טוב. הכל טוב, באהבה.